מה קורה חברים? היום אני אתן לכם כמה טיפים איך לעלות גביעים בברול סטארס, ואני אלמד אתכם משהו מטורף. אוקיי, אז משהו מטורף, אם תיכנסו לספר פה רשום לא להקיש, אם תלחצו עליו מיליון פעם תראו עוד שנייה. אוקיי, אז הסקין הזה, אוקיי, הנה ראיתם? הסקין הזה, נכון, יש סקין הייפר צ'ארג' כמו הסקין הזה של באז, תראו, כמו הסקין הזה של באז. רגע, תראו, נכון, יש סקין הייפר צ'ארג', חכו שנייה, הנה, כמו הבאז גונזילה, נכון, יש סקין הייפר צ'ארג'. אז הסקין שראיתם על המסך זה הולך להיות סקין הייפר צ'ארג' למורטיס. אוקיי, עכשיו אני אלמד אתכם כמה טיפים לעלות מלא גביעים. שימו סולו שואו דאון ושימו איזה בראולר שאתם רוצים. אתם יכולים בראולר עם הרבה גביעים או קצת גביעים. אני אלך על פרנק. אוקיי, מתחילים משחק. השיטה זה, אוקיי, המשחק מתחיל, אתם מתחילים דבר ראשון להיות בשיח. אל תלכו לשיח שהוא קרוב מדי לקצה, כי אז הזון יהרוג אתכם. תלכו לשיח שהוא לא יותר מדי קרוב לאמצע, אבל שהוא גם לא יותר מדי קרוב לזון. לדוגמה השיח הזה, ושהזון מתקרב אליכם, תצאו. ולאט לאט האנשים יהרגו אחד את השני, ושיהיה 4 אנשים, תצאו מהשיח ותנסו להרוג אותם. אוקיי? זו השיטה, רק שהאתגר הזה לא יראה אותי. הנה, הוא לא ראה אותי. ואתם רואים, אני יכול להמשיך להתחבא פה. הנה, כבר מישהו מת. ועוד מישהו מת. אתם רואים? ועוד, כבר מתו 3 אנשים, ואני בינתיים עושה פה ולא עושה כלום. זו השיטה לעלות מלא גביעים. הבנתם? תראו, הוא אפילו עבר לידי, והוא לא רואה. כשיש 4 אנשים יהיה אפשר לצאת. אוקיי? הנה, הוא ראה אותי, אז אין ברירה אלא להרוג אותו. אוקיי, אני מתתי. אבל ברוב הפעמים השיטה הזאת תעבוד לכם. אוקיי. ועוד טיפ שאני ממליץ. לדוגמה, אני אעשה שנייה קרב ידידות בכדור בראולר. תראו, נגיד ושמנו טיפ עם בואו לכדור בראולר. שמנו את בואו, הנה, עם הגאדג'ט הזה. כאילו עם הגאדג'ט הזה ואולטי, מהלך מיוחד. אוקיי? בואו יכול להרוג אותו בדרך כלל. לדוגמה מלודי לא טנק, אז יהיה אפשר להרוג אותה בקלות. יאללה. תראו, אני הולך לשער ואני אצטרך אולטי. אוקיי, אני אתן לה לרפות חיים כי אני אצטרך אולטי. חכו, ניתן לה לחזור לחיים. היא באה. הנה, נהרוג אותה. ותראו, עכשיו אתם שמים את זה פה ולוחצים על הגאדג'ט. תראו, זה בינתיים נשאר שם. אוי, זה נעלם, טעות שלי, טעות. חכו עוד שנייה, אני אתן לכם. לא נורא, אני כופל אותה בקליל. אל תדאגו. יופי, יש לי אולטי. עכשיו אני יכול להראות לכם את השיטה. אני עושה ככה. קודם אני ארוג אותה. יתקדם. ישים אולטי. לא גול, יופי. ובום.
עכשיו היא לא שמה לב, אם היא לא הייתה מפריעה לי, ובום, הייתי יורה את זה שנייה לפני שזה מסתיים, ואז היא בכלל הייתה חושבת שזה לא מפגיע, וזה היה מפגיע. זה הטיפ לכדור בראולר. אפשר לעשות את הטיפ הזה לדוגמה עם האולטי של אל פרימו, או עם הגאדג'ט הזה של קולט. זה טיפים מטורפים. מקווה שעזרתי. לכל מי שעזרתי שישים בלייק ויירשם לערוץ. יאללה ביי.